היי, כאן נתי מ-SLNG. היום מה שנראה, פיצ'ר חדש שלנו, שמראה את ההודעה, את תוכן ההודעה ללא צורך בכניסה פנימה לתוך ההודעה. זה יכול לשמש אותנו בהודעות אוטומטיות, בכל הודעה שאני רוצה לבדוק אותה. אז אני הולך להודעות רשימת הודעות. ונניח ואני רוצה בהודעות מתוזמנות לדעת מה קורה, מה הגדרתי. אז אני פשוט עובר עם העכבר על ההודעה, וקופץ לי פופ-אפ, שמסביר לי בדיוק מה קורה בתוך ההודעה. אז אנחנו כאן רואים ששם ההודעה אוטו-רספונדר, נושא טסט, סוג ההודעה היא אוטומטית, סטטוס פעיל, אם פעיל או לא פעיל, תאריך שליחה, מתי פעם אחרונה זה נשלח, ומתי זה מסיים לשלוח, אם זה יסתיים. פה כרגע אנחנו רואים שזה לא יסתיים. תיאור ההודעה, אירוע להפעלה הודעה אוטומטית זה מה הפעולה שהגדרנו שמפעילה את ההודעה, זאת אומרת מה הטריגר למעשה. פעולה זה מה למעשה המערכת אמורה לעשות, ותזמון פעולה להודעה אוטומטית זה מתי המערכת אמורה לשלוח. כאן אנחנו רואים שמוגדר שליחה מיידית לאחר שנמען נרשם במערכת. ובנוסף לכל זה, יש לנו גם סטטיסטיקה שמראה לנו מה אם המייל נשלח או לא נשלח, כמה פתחו אותו וכמה הקליקו על הקישור. זאת אומרת, האפשרות הזאת נמצאת בכל הודעה שרוצים. זאת אומרת, אם זו הודעה שהיא בתור השליחה, אם אתם רוצים לדעת תוך כדי תור השליחה מה קורה עם המיילים, וגם בארכיון. בסדר? ואם זה הודעה שכבר רק ערכתם ושמרתם, אז גם בטיוטות. אז זהו, אני מקווה שתהנו מהפיצ'ר החדש. אני הייתי נתי מ-SLNG, מוזמנים לפנות אלינו בכל שאלה לפרטים שמופיעים בצד. תודה ולהתראות.